בוקר טוב חברים, אנחנו בסדנה מעשית בפאורפוינט עם הסטודיו של רחלי, והיום אנחנו נייצר שקף מהמם. אנחנו נעשה תרגול לשקף הזה, ובעצם בסוף הסרטון אנחנו נדע לייצר לבד שקף שנראה ככה, ונוכל להכניס אליו את הנתונים שלנו או נתונים דומים. אז בואו נתחיל. איך אני ניגשת לשקף הזה? אז אני פורסת את השקף הזה מולי, ואני רואה שהוא בנוי מכותרת, תת כותרת, אזור של טקסט, אזור של אינפוגרפיקה שמורכב בעצם מחצים. כל חץ יש לו פה מספר אחוז בטקסט בצבע לבן, בגדול, עוד טקסט לדוגמה קטן יותר, ובעצם הצורות האלה חוזרות על עצמן במספרים אחרים פה, עם טקסט שונה, מיקומים אחרים וצבעים אחרים, אבל בסך הכל זה אותו המבנה. האזור השלישי שלנו יהיה האזור הזה של הבולטים המעוצבים, הוא יכלול עיגול, אייקון, כותרת וטקסט משנה. אז אמרנו האזור הראשון, שני, שלישי ורביעי. אז בואו נתחיל מאיפה אנחנו ניגשים לזה. אני יכולה לבחור למקם את השקף דוגמה הזה מאחור, להעביר אותו לרקע ולנעול אותו. כך בעצם לוודא שהוא לא יזוז לי ולא יפריע לי במהלך העבודה. אני אתחיל מהכותרת. אני אצבע אותה בצבע לבן. אני אשנה את הגודל ואת המיקום. לצורך כותרת המשנה אני אוסיף עוד אזור של טקסט, כותרת. גם אותו אצבע בצבע לבן ומקם לפי השקף. יש לנו טקסט, אזור של טקסט נוסף. אני אבטל לו את הבולטים, לצורך. אוקיי, ואני אסדר את אזור הטקסט לפי איפה שאני רוצה שהוא יתמקם. כרגע אני רואה את העבודה שלי על גבי השקף לדוגמה המקורי. אז יש לנו כותרת, יש לנו אזור טקסט. נתחיל עם האזור של האינפוגרפיקה. אני אלך לצורות ואני אחפש את החץ המתאים. אני אחזיק את השיפט. אוקיי, ואני אתחיל לעבוד על החץ, שיהיה כמה שיותר דומה לחץ שמופיע בדוגמה. עוד פעם, רק לשם התרגיל. אוקיי, והזזתי גם את האזור של הנקודה הצהובה, שהיא נותנת לנו פה עוד איזשהו אזור שאנחנו יכולים לערוך ולעבוד איתו. אני אזיז את החץ הצידה. אז כמו שאמרנו, אנחנו נוריד את המתאר צורה ללא מתאר צורה, ועל מנת להגיע לצבע של השקף המקורי, אני אפתח את מילוי צורה, אגש לטפטפת ויוכל לדגום בדיוק את הצבע המתאים. מבחינת טקסט, כבר יצרנו פה כמה אזורי טקסט. אני אקח אזור קיים, אשכפל אותו, כך פשוט יותר נוח לי, מרגיש לי יותר מהר, 80%. האזור הזה כדי שימשיך ולהיות אחר כך ממורכז ומיושר. אני אפרוס אותו על גבי הצורה, על גבי החץ, אמרכז אותו ואגדיל אותו ככה שיראה לי יותר דומה לשקף שאנחנו רוצים לייצר. אקח שוב את אזור הטקסט,
רגע נזיז את זה שלא יפריע לנו לראות באמת את האישורים. ופה יש לנו טקסט לדוגמה קצר יותר. אני יכולה למחוק חלק, וגם אותו אני ארצה למרכז, קצת תכניס אותו פנימה, שלא יגלוש לי ממש לחץ. מבחינת האחוזים, גם אפשר את זה למרכז. ובואו נעביר הכל לחץ שלנו. ויש לנו פה חץ אחד מוכן עם מספר האחוזים, עם הצבע, עם הגודל, עם הטקסט לדוגמה. אני אתפוס את כל האזורים האלה באמצעות השיפט. אז זה החץ, אזור של האחוזים הגדול, והאזור של הטקסט לדוגמה, וייצר מכל זה איזשהו גרופ, קבץ. אוקיי, עכשיו כל האלמנטים האלו יזוזו כחתיכה אחת, כמקשה אחת. אז כמו שכבר רמזתי מקודם, בעצם כאן זה פשוט חוזר על עצמו. אז בואו נראה, אנחנו נשכפל את החץ השני. כאשר אני לוחצת, יצרנו הרי גרופ, קבוצה, שאני לוחצת בפנים, אני לוחצת קליק נוסף, אני מגיעה לכל אובייקט בנפרד. אז על מנת לשנות את מילוי הצורה, אני שוב אקח את כלי הטפטפת, אדגום את הצבע, אני אשנה 50%. החץ היה נמוך יותר כי הוא היה בעצם 50%. נמקם מחדש את הדברים, מתקן, אם צריך, שימו לב, זה עדיין גרופ. למרות שיכלתי לערוך כל אלמנט בנפרד, זה עדיין גרופ. אז אני אזיז אותו הצידה. קצת סידרתי אותו. יש לנו את החץ של 80%. נמשיך לחץ הבא, 40%. אוקיי, אז אני אגש לעיצוב רקע, מילוי מלא, טפטפת, ואני אכניס את הרקע, כי בעצם הטקסט היה לבן, ואני לא ראיתי מה אני עושה. אז יש לנו כותרת, משנה, טקסט לדוגמה, והחצים, אני רואה שהם ככה מבולגנים לי, ואני רוצה לסדר אותם. אז כאן. בטל לילה, אני אקח איתי רגע את התמונה, להזכיר לעצמי איך זה היה נראה. אני הרבה פעמים גם משתמשת מחוץ לגבולות המצגת, לקטעים של העריכה, אז האזור של 50 צריך לזוז ימינה, 40 גם צריך לזוז ימינה. אני רואה שפה טקסט היה למטה כדי לא להפריע, 60 מגיע לכאן, ו-20 מגיע לכאן. נעבור רגע. אז שכפלתי את יצרתי את הצורה הראשונה קודם, שכפלתי את החצים, שיניתי את הצבעים והתאמתי את התכנים על גביהם. עכשיו אני שמה לב אבל ש-40 הוא מעל ה-60, אז בואו אני אקח אותו, את כל הגרופ, אעבר לקדמה, ו-20 אני רואה שלא דגמתי את הצבע, טפטפת, טעות שלי, הייתי צריכה להיכנס פנימה פה, ומילוי צורה. מעולה, אז החלק של האינפוגרפיקה גם מוכן לנו, אנחנו נעבור לחלק האחרון של העיגולים עם האייקונים והכותרות, הבולטים.
אז באותו אופן אנחנו נסתכל על הדברים גם עכשיו. יש לנו איזשהו אזור שחוזר על עצמו. ניצור אותו פעם אחת, נשכפל אותו, ואז נייצר את השינויים שבו. אז נתחיל מהצורה הבסיסית, מהעיגול. אני עוד פעם ככה רוצה לראות שזה יהיה לי בגודל דומה לדוגמה. אז אני אעבוד מעל הדוגמה שלי, מחזיקה את השיפט, ויוצרת עיגול. אני אמחק את המתאר, אזיז אותו כדי שאוכל לדגום את המילוי. כך אזור טקסט שיעביר לי הכותרת. משהו קצת קטן יותר, אז אני מקטינה ל-20. באפשרויות טקסט לפעמים יש הקטנה והגדלה של הטקסט לפי המתיחה של התיבה. זה פחות מתאים לי, כי זה משנה אצלי את הגדלים שאני מתכננת, אז אני מבטלת את האפשרות הזאת. אל תבצע התאמה אוטומטית. אוקיי? כותרת, משכפלת את אותו אזור טקסט לטובת הטקסט הפנימי. התיבה הזאת קצת יותר רחבה, בגודל פונט קצת יותר קטן, עוד שורה. קונטרול C, קונטרול V להדבקה. עכשיו נותר לנו בעצם להוסיף את האייקון. אז אם אני מעצבת גרפית, אז יש לי מאגר לאינסוף אייקונים, וקטורים, ואפשר גם להוריד כל מיני תמונות באינטרנט. זה פחות מומלץ, כי הם לא יגיעו בצורה כזאת שאני יכולה ממש לערוך אותם ולשנות את הצבעים שלהם ולהגדיל ולהקטין אותם. יש לי פה פתרון נפלא של הפאורפוינט בהוספה. אני אגש לסמלים. אוקיי, אני אחפש את הסמל שמתאים לי. אני יכולה לעשות גם חיפוש. אמוג'י, סמיילי. חיוך. ואני אמצא את הסמיילי שלי. הוא הגיע, והנה הוא כאן. גם אפשר להקטין ולהגדיל אותו ממש לפי הצורך, ואפשר לשנות לו צבע ולעבוד איתו בצורה מאוד חופשית. לכן אני ממליצה על הדרך הזאת. אני אקטין אותו, ומקם אותו בתוך העיגול, ואתפוס באמצעות השיפט גם את האייקון גם את העיגול, אזיז אותם לאזור המסומן, אקח יחד איתי גם את הכותרת וגם את הטקסט, וייצר מהם גרופ. קליק ימני, קבץ. אז יש לנו את האזור הזה, ועכשיו כמו שעשינו מקודם עם החצים, אנחנו פשוט נשכפל את האזור. העתק, הדבק, קונטרול C או קונטרול V. עכשיו כל מה שנותר לי לעשות זה בעצם למדוד את הצבעים הנכונים, לדגום אותם עם הטפטפת ולשנות אייקון וטקסט לכל אזור. אז בואו נתפוס את כל האזור הזה החדש ונוריד אותו לשקף שלנו. מעולה, נזיז קצת הצידה פה שלא יפריע לנו. אז יש לנו גרופ. מה שנהדר בזה זה שכשאני רוצה ליישר בין גרופים, אז הוא יודע למה אני מתכוונת. אני הגדרתי שכל האזור הזה זה בעצם איזשהו אלמנט, אז עכשיו האישורים יהיו לפי האלמנטים האלה. בואו נלך לבית, סדר, ישר לימין. אז רואים שהיה פה איזשהו אישור עדין שאני בעין היה לי יותר קשה לעשות, ועדיף לעשות אותו בצורה אוטומטית. ועוד אישור שבעצם מדבר על הפיזור. אז אני רוצה שהפיזור גם יהיה אחיד בין הגרופים, ייצור עוד יותר איזשהו סדר במצגת, פזר אנכית. גם פה היה איזושהי קפיצה כזאת שעשתה לי סדר
בולטים שיצרתי, ומה עוד נותר לנו? הצבעים. הצבעים. אז בואו ניכנס פנימה בתוך הגרופ, פשוט לחצתי ואז לחצתי שוב על האובייקט, מילוי צורה, טפטפת, אפור, אפור, כבר הוא זוכר מה בחרתי בפעם הקודמת, אז לא הייתי צריכה לדגום. טפטפת. מעולה. אני רוצה למקם פה אייקון אחר, ואני רוצה גם שהוא יישמר לי באותה פרופורציה, אז אני ממש יכולה לגשת לפה, לאייקון עצמו, קליק ימני, שנה גרפיקה, מתוך הסמלים, ונגיד שפה אני רוצה לשים את התפוח, ופה שנה גרפיקה מתוך סמלים, ואני אקח פה את האיש החושב. מצוין. אז פה נראה מה עשינו. בעצם יצרנו היום מאפס, בשקף ממש יפה, אפשר להשתמש בו למגוון דברים, לספר על החברה, על הגדילה שלה, לתת פה איזושהי רשימה של מאפיינים או יתרונות של החברה, והשקף הזה יכול להעביר מסר בצורה נהדרת. יצרנו אותו לגמרי לבד, יצרנו אותו בעצם משום דבר מיוחד, לא יצאנו מהפאורפוינט, יש לנו פה אזורי טקסט, יש לנו פה צורות, ויש לנו פה אייקונים מתוך הפאורפוינט. אז אשמח לראות איך אתם עובדים עם השקף לדוגמה, וקדימה לתרגל.